שלום גיל בני, איך הייתה השנה האחרונה שלך? היי, שלום שלום. הייתה לי שנה מאוד טובה, גם מבחינה אישית, גם מבחינה קבוצתית. הגעתי עם הנבחרת להישג גדול, ובסך הכל הייתה שנה טובה מאוד, מאוד טובה. טוב, בשבוע שעבר, בטקס השנתי של נבחרי הספורט, זכתה נבחרת העתודה כקבוצת ה-70 של מדינת ישראל, אתה היית קפטן. איך ההרגשה? אתה יודע, קבוצות ישראליות לא פחות טובות, שעשו היסטוריה, נבחרת ישראל בכדורגל שעלתה למונדיאל הראשון, מכבי תל אביב אלופת אירופה וכולי. כן, זה פרס שהוא מאוד מאוד מרגש, כי זה בעצם פרס של כל ההיסטוריה של המדינה, וכל המועמדות היו ראויות וטובות, ואני שמח שבסוף זכינו, ובאמת כבוד ענק. טוב, ככה אני חייב, אתה יודע, מבחינה אישית, איך ההרגשה באמת להפוך, נקרא לזה בן לילה, משחקן כדורסל בליגה הלאומית שמשחק ימי שלישי בדרך כלל ברעננה, ששמו, אתה יודע, ששמך בעצם מוכר לפריקים של הכדורסל הישראלי, לקפטן נבחרת העתודה שמניף את גביע אירופה, עושה היסטוריה, ואתה יודע, באז גדול סביבך. איך ההרגשה? זה היה מאוד מאוד מוזר בהתחלה, אבל מצד שני זה מאוד כיף, אתה יודע, כי זו בעצם המטרה שלי, להגיע כמה שיותר רחוק. כן, זה כן היה מוזר, אבל נהניתי מכל רגע, ואני עדיין נהנה ממה שעשינו, ושמח שזה קרה. אתה מרגיש שהפכת בעצם למודל, לשחקני כדורסל צעירים, בכלל לילדים? לא אגיד את עצמי כמודל, אבל כן, אני כאילו נותן דוגמה לילדים שהם לא ענקיים, ולא הכי חזקים, ולא הכי אתלטיים, ואני נותן להם הרגשה שכן, הם יכולים להגיע לרמה גבוהה, וזו בעצם אחת המטרות שלי. טוב, אני רוצה, אתה יודע, בוא לחזור קצת אחורה, באמת להישג החסר תקדים הזה של נבחרת העתודה כאלופת אירופה. איך קרה שלאחר אליפות נשארת ברעננה? הגיעו הצעות? לא חשבת אולי להתקדם, אתה יודע, ליגה אולי יותר בחירה, ליגות באירופה? כן, קודם כל היו הצעות, אבל אני עוד לפני האליפות כבר חתמתי במועדון שהייתי בו שנה שעברה ושגדלתי בו בעצם, ברעננה. הרגשת מחויב בעצם? לא, בלי קשר למחויב, אני הרגשתי שאני צריך עוד שנה במועדון הזה, זה מועדון שפיתח אותי, שנתן לי את הבמה להתקדם, שנתן לי להגיע לרמה הזאת, וכן, רציתי לשחק כאן עוד שנה, ובהמשך אני אתקדם. שיחקו לצדך, אתה יודע, בנבחרת שחקנים, דוגמת יובל זוסמן, דני עבדיה, חולי, אני לא ארחיב פה יותר מדי, שמעידים להם גדולות, אתה יודע, להגיע אולי הכי רחוק שאפשר בכדורסל הישראלי, או אולי אפילו אירופה ו-NBA, אתה חושב שגם אתה מסוגל לקחת את הפוטנציאל שלך כמה צעדים קדימה? קודם כל הם שחקנים מדהימים ואני בטוח שהם הגיעו לרמות האלה, דני ויובל, ולגביי, כן, אני חושב שה-NBA זה קצת משחק שונה לגדלים שלי, אבל כן, אני חושב שאירופה זו אחת המטרות שלי ואני מקווה שבשנים הבאות אני אתפתח ואני אתקדם ובסוף אני אגיע למטרה הזאת, ואני מאוד רוצה שזה יקרה ואני מאמין בעצמי. מה החלום הגדול באמת? החלום הגדול באמת זה יורוליג. יורוליג. לא משנה אם קבוצה ישראלית מכבי תל אביב או אחרות או באירופה? שמע, אני מאוד רוצה לצאת לאירופה מתישהו, אבל כן, גם שחק בישראל זה משהו ש... אני חושב שאני תמיד ארצה ואני עוד צעיר בשביל זה, אבל כן, זה המטרה יורוליג וכנראה שלא משנה באיזה קבוצה. אני רוצה להתעכב על הנקודה שוב של האליפות אירופה, בכל זאת סגי חסר תקדים. היו עוד נבחרות קודמות, נבחרות עתודה, שהגיעו לבאר, אבל לא הצליחו לשתות ממנה. מה היה כל כך שונה בנבחרת שלכם? קודם כל היה חיבור מדהים בין השחקנים, זו נבחרת שרצה הרבה שנים ביחד, וקיבלנו גם מאמן שהוא בעצם פה אחרי הגדול ההישג הזה, השיטה שלו זה מה שהביא לנו את האליפות הזאת, אני חושב שמילינו אחרי ההוראות שלו ב-100% ועשינו מה שצריך, אבל אתה יודע, בטורנירים כאלה זה יכול ללכת לפה ולפה, זה טיפה מזל, הרבה יכולת, הרבה אופי, וכן, זה מה שהביא אותנו לשם. בקיץ הקרוב האליפות תהיה בתל אביב, יש סיכוי להנפה נוספת הפעם מול הקהל הביתי? אני מקווה מאוד, אני כבר לא במבחרת, זה השנתון השנתון הצעיר שהיה עכשיו, והשנתון החדש שהולך להצטרף אליו. ויש שחקנים מאוד מאוד מוכשרים, ואני מקווה שהם יצליחו לעשות עוד הישג גדול. מה עם נבחרת בוגרת? זה לא משהו שאתה רוצה כבר לקפוץ את המקפצה קדימה? אני מאוד מאוד רוצה, אבל כרגע יש שחקנים שהם יותר טובים ממני, ואני עוד צעיר,
ואני בטוח שבשנים הבאות אני אגיע לשם. זה לא קצת מדגדג לך בכל זאת? מדגדג מאוד, אבל לאט לאט. אני איפה שאני צריך להיות כרגע. אני עובד קשה ואני מאמין בעצמי שאני אגיע לשם. אז בוא, לפני סיום, איפה נראה באמת את גיל בני בקיץ הקרוב? נאמר, אחרי האליפות הזאת. אני מקווה מאוד ששנה הבאה אני אגיע לליגת העל ומשם אני אתקדם. אתה מרגיש שעוקבים אחריך, אתה יודע, פה בישראל, וכן רואים את גיל בני אחרי אליפות אירופה? או שזה, אתה יודע, היה בז גדול ונעלם, כאילו היה? לא, אני לא חושב שזה נעלם. אני בטוח שאחרי האליפות הזאת עוקבים אחר הרבה אנשים, ואני גם יודע ש... אתה יודע, אחרי אליפות כזאת אתה יותר מוכר ואתה יותר בזכוכית מגדלת, אז בטוח שכן. אבל זה לא מלחיץ אותי או משהו, זה המקצוע וככה זה הולך. איזשהו מסר לצעירים עכשיו, אתה יודע, שראו אותך, שכבר מכירים אותך, שחולמים גם להגיע גבוה? כן, כמו שאמרתי, אני משמש את הדוגמה של שחקן שהוא לא הכי אתלט, לא הכי חזק, אתה יודע, לא הכי גבוה, ומראה שכן אפשר להגיע לרמות גבוהות, וגם להיות קפטן, שזה משהו מאוד מאוד מיוחד. אז בסופו של דבר זה הרוב באופי ובמי שאתה. זה כן, כל אחד יכול. טוב, גיל בני, אני מודה לך על השיחה הזאת. שיהיה המון בהצלחה ברעננה העונה, ונקווה לראות אותך מגיע יותר קדימה. תודה, תודה. להתראות, ביי ביי. שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.